ערב טוב רבויסאי. רבויסאי, אנחנו נמצאים בבית כנסת של הרמוע הקודש, ואני עומד כמה מטר מהמקום שהרמוע היה עומד ומתפלל. הוא קבור אולי 15 מטר מכאן מאחורי הבית כנסת. טוב, אז אנחנו עברנו לעזרת נשים של בית כנסת הרמו, מאחוריי, ממש מאחוריי, זה הפסח חיים של הרמו, הרמו קבור 5 מטר לשם. אני מצטער על כל האנשים שעוברים הלוך חזור מאחורה, אבל זה חלק מזה. אני רק רציתי להגיד 2 דברים קצרים על הרמו הקדוש. הרמו נפטר בגיל 33. יש אומרים שהוא נפטר בגיל 42, 43. בואו נגיד שהוא נפטר בגיל 33. שבחיים הקצרים שלו הוא הספיק לכתוב את הרמו. שאנחנו בני אשכנז, אנחנו הולכים ואנחנו פוסקים כמו הרמו. בגיל 33. מזכיר את האריז"ל וכל מיני גדולי עולם שהספיקו כזה כמות בגיל כזה צעיר. עוד דבר. הרמו מתחיל את השולחן ערוך, איך הוא מתחיל? שוויסי השם לנגדי תומד. וזה אני שמעתי מרב אפרים שפירא שנמצא איתנו, אבל הוא לא אמר, הוא לא גמר את זה טוב, אז אני צריך לגמור בשבילו. שהרמו מתחיל שוויסי השם לנגדי תומד, והוא גומר תויב לב משתה תומד. מה קופץ מיד? מה קופץ שאנחנו שומעים את המילים האלה? העניין הזה של תומד. שקורבן תומד שאנחנו מביאים כל יום, בוקר וצהריים, וזה הרמז לדף היומי, שכל יום אנחנו לומדים את הדף, תומד, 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 שוויסי השם לנגדי תומד, וכתוי, תוי ולב משתה תומד. של הנשום של הרמו והטויסיסיונטף, שאנחנו נמצאים בבית הקברות של הטויסיסיונטף גם כן, שהיום זה היורצייט של הטויסיסיונטף, שתכף אחרי השיעור אנחנו נלך לשם, שיהיה להם עליה ושהם יהיו מליצי יוישר עבורנו. רבו יישא, היום יש לנו 100 דף, נשאר לנו 100 דף למסכת בבא בסרה. סיימנו, עשינו סיום על 76 דף. זה לא דבר קטן. אני גם רוצה להגיד לכם, זה הרשימה של השמות שאנשים שלחו לי להתפלל. יש כאן למעלה מ-4,000 שמות. בנוסף לאלה, לשמות שאנשים נתנו לי על ניירות ואתמול בביס מדרש, אז אני כנראה לא יוכל להגיד את כל השמות. ניסיתי, כבר עשיתי דף אחד בתוך כל הדפים האלה. אבל לכולם, שלכולם יהיה זכות ותפילה ואריכוס יומים ושונים, ופרנוסה ושולם בייס ונחס, עומר המימר. אנחנו מוכזים בסוגיה של אויסי אויס ניקנויס במסירו. מה זה אויסי אויס ניקנויס במסירו? אם יש לך שטר חוב ואתה רוצה למסור את זה למישהו אחר, למכור את זה למישהו אחר, איך אנחנו קונים את זה? במסירו, כרבי. זה באמת מעניין מאוד. הלכסו, זה ההלוכה. אויסי אויס ניקנויס במסירו. ולא יאומן, יש מחלויקס האם ככה אנחנו פוסקים. שבעצם זה הגולוס. הגולוס זה מצב של מחלויקס, שבכל דבר ודבר יש לנו מחלויקס. איך כתוב במסכת שבס? שלא יהיה לנו מישנו ברורו ולא יהיה לנו הלוכה ברורו. שהגמרא אומרת מפורש הלכסו ככה, וזה לא ממש ככה. יש מחלויקס ראשונים האם הלוכה כמו רבי או כמו רבונו. הלכסו איסו איס ניקנויס במסירו כרבי. אומר לי רבי אשי למימר, גמורו איס סבורה. איך אתה יודע את זה? איך אתה יודע שהלוכה כמו רבי? האם אתה למדת את זה
קבולה, או שאתה יודע את זה מסבור? אומר לי, גמור, קיבלתי את זה מרבו איסאי. אומר רבה שהיא סבור נמי הוא. יש לי סבור להגיד שהיא אויסי אויס, ניקנו איס במסירו, למה? דה אויסי אויס מילנינו. הרי איך? מה אתה רוצה? מה הצד השני? שלא מספיק מסירו, אתה צריך גם שטר על השטר. מה הועיל לך? אם אתה מסרת אותיות למישהו וזה לא עובד, אז מה האותיות שניים יעזרו? זה אותיות על אותיות. ומילי במילי, לאי, בקניון. דרך אגב, אם מישהו מקבל על עצמו, בן אדם מקבל על עצמו להתחזק בתוירו, זה מילי, זה לא מספיק. צריכים להתחזק בתוירו, לא להגיד שאני מתחזק בתוירו. מילי, לאי מקניון. אתה לא קונה תוירו במילים, במחשבות. צריכים עשיו. טוב, אז תגידו, הקדוש ברוך הוא מצרף מחשוב למעשה וכו' וכו'. זה אם בן אדם חשב ולא הספיק, אבל בעצם צריכים ללכת ולעשות. ולא, ואומר רב אבא יצחק, אומר רב שלי, שנור סיים. יש שתי הלוחס בשטר. זכו בסוד לפלויני וכיסו לו איזה שטר. בוא נראה אם יש לי, אני לא יודע אם יש לי. כנראה שלא, אני לא רואה, טוב. יש את המושג של זוכן לאודם שלו בפונוב. אני יכול, אם זה לא רע בשבילך, זה טוב בשבילך, אני יכול לקנות משהו בשבילך. על ידי קניין סודר, בוא נגיד. אני עושה ככה, מרים משהו, אני לא רואה את הסלייד שלי, זה בעיה. בסדר, לא משנה. אז אל תראה את זה שם, אני אעשה את זה כאן. וואו, אני יכול לקפוץ, אני אעשה את זה ככה ואחר כך... תשמע, אל תדאג, אל תדאג. בסדר, הנה, כאן. קיין סודו, תלחץ את הכפתור שם. בסדר. קיין סודו. אנחנו מכירים קיין סודו שבחתונה, הרב מרים את הכיפה והחוסן לוקח ככה. אל תדאג, זה בסדר גמור, תשאיר. אז אם בן אדם אומר, זכו בסודו לפלויני, וכיסו לו יוסף שטר, תקשיבו מה שקורה כאן. אתה, בעצם, אני צריך מישהו שיבוא לכאן. מישהו רוצה ככה להתנדב? שתי אנשים, בואו, מי רוצה להתנדב כאן? מרק ובן, יופי. בואו מהר. לא יודע איך לעשות את זה, אבל נעשה, בסייעת דשמיא. טוב, אתם נכנסים לזה? יופי. ואתה? לא רואים אותך. תקשיב, אני רוצה שאתה תזכה ב... יש לי בנייה במנהטן. אני רוצה לתת את זה לבני. תעשה קיניין בזה. קיניין. עכשיו הוא זכה בבניין. בגלל שעשית את זה. אני גם אומר לך, עכשיו תכתוב שטר, תעשה ככה, תכתוב שטר, שאני אמרתי שאני רוצה שהבניין יהיה של בני. אבל אל תכתוב עדיין, אל תכתוב. ועכשיו אני אומר, רגע, אל תכתוב בכלל. אל תכתוב בכלל. אז מה קרה? הבניין שלך או לא שלך? לא, אבל הוא עושה קיניין סודו. הכתיבה זה רק ראייה. או, יפה. אז יש לך בניין עכשיו כן. אתה מבין מה שקורה כאן? יש כאן שתי דברים, יש קניין סודר לבניין, ויש כתיבה שטר שזה ראיה שאני הקנתי לך את הבניין. ואני יכול לעצור את הכתיבה, אחרי שאני כבר נתתי לך את הבניין, אני אומר למרק, אל תכתוב. טוב. יש עוד דבר, רגע, תחזרו, יש עוד הלוכה. כן. אז... חויזר בשטר, אומרת הגמור, חויזר בשטר ואין חויזר בסוד. אני יכול להתחרט ולהגיד לכם, אני לא רוצה שטר. למה? כי אם יש שטר, כולם ידעו שאין לי כלום. הלך לי הבניין במנהטן, אז מי, אני לא שווה כלום. הבניין שלך באמת, אבל שלא ידעו, אני לא רוצה שאוי למידה. או, זה הלוך האחד. עכשיו, על מנס שתכתו ולא יש את השטר, אתם שומעים? אני רוצה לתת בניין לבני, הנה, על מנס שאתה תכתוב שטר. אז מה כתוב? זה לא יעבוד, אלא אם כן אתה כותב שטר. הוא צריך לכתוב את השטר. כאן הלוכי היא, חויזר בין בשטר בין בסוד. אתה לא מקבל את הבניין, למה? כי אם אני יכול להתחרט על השטר, אני גם יכול להתחרט על הבניין. טוב, עכשיו אתם יכולים ללכת, יש כוח. ורב חיר בר אובן, אומר רב הונו, שלושה שטוריסים, יש עוד הלוכה שלישית. תראי עוד, אמור את שתי הלוכות שעכשיו אמרנו, אידוך. עוד הלוכה, אם קודם מויך וכוסה ועשה שטר. אם. לפעמים אנשים עושים טעויות, הם כותבים שטור אויס, והגמור אומרת לנו לא לעשות את זה, זה ממש נורא והיום. אם אתם רוצים לכתוב שטר, כשאין,
לא קרה כלום עדיין. רגע, מגד שיעור כאן. מה אתה עושה? בסדר. יותר מעניין שם. זה מה שזה היה? כל הכבוד לך. שאתם רואים כאן את התמונה של החבר'ה כאן, שתדעו שיש מישהו מאחורה. ושלא רוצים שכל האוהל הם יראו את זה. טוב. אז עוד הלוכה. בן אדם הולך לסויפר והוא אומר, תעשה לי טובה. אני חושב שאני הולך למכור את השדה שלי, יש לי בניין יפה, ואני לא רוצה שהקונה יתחרט. אני רוצה לשים אותו בפינה. ברגע שיוגידי שהוא רוצה לקנות, תח, אני מוציא את השטר ואני עושה את זה. אז בינתיים אני רוצה לכתוב שטר. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה זה שמה קורה אם הוא מאבד את השטר עוד לפני שהוא מכר את זה. זה יכול להיות ממש בעייתי. אבל של מי הבעיה? רק של המוכר. אף אחד אחר לא מפסיד, רק המוכר מפסיד. אז אם הוא רוצה להפסיד לעצמו, שיעשה. ידוח עם קודם מויכה וקוסה וסשטר, דף, עין זין עומד בייס, קויסה ששונינו, קויסה משטר מויכה רב פישן לוקח אימוי. אפילו מה החידוש, אומר הרשב"ם, זה חידוש, זה נראה כמו שקר. צדיק, אם אפשר בבקשה לא לדבר כאן, תודה. קויסה ששונינו, קויסה משטר למויכר, אף הפי שאין לו כאחימוי. אפשר, מותר לכתוב שטר, אפילו שאין כאן מחירה בכלל. וזה נראה כמו שקר, זה בסדר גמור. למה? כי זה רק פוגע בבן אדם אחד, במוכר. כי בשביל זה כדי בקרקע, אני כדי שטר בכל מוקים שהוא. עכשיו תקשיבו לחידוש. כשאני מקנה לך את הקרקע, איפה הוא? בואו מהר. אתה והוא. שאני מקנה, אתה עושה קניין סודר, הנה, תעשה קניין סודר בזה. תעשה קניין סודר. אתה מקנה בניין לבני. עכשיו, את השטר הזה, אתם רואים את השטר הזה? הוא קונה את השטר מיד מהסודר. איך? בני, איך קנית את זה? קניין, לא. לא. אני כתבתי שטר, מי? מה אמרת? לא, אני כתבתי שטר שהקרקע שלי הולך אליו, והוא עשה קניין סודר. הוא זוכה בשטר, באיזה קניין? איך? קניין אגב, יפה מאוד. זה קוראים קניין אגב. הנה, תעשה כאן, גארי. יופי, קניין אגב. מה זה קניין אגב? אין לנו את זה. טוב, אתם יכולים לחזור הביתה. תודה. שכוח. זה, כן. מה זה קניין אגב? אם בני קונה קרקע, אז הוא גם קונה את המטלטלין שבקרקע. אז הוא גם קונה את השטר. שואל את הגמרא, עכשיו מגיעה השאלה. אם בני קנה שטר בלי מילים, איך הוא קנה שטר? בגלל שהגמרא עוד לא מבינה 100% שזה בקניין אגב. אנחנו אומרים שזה בקניין אגב. אבל אם בני קנה את השטר, את הפיזיקל שטר, השטר הפיזיקלי, איך אומרים בעברית? הפיזי, השטר הפיזי. אפילו שזה אצלי בבית, הוא קנה את השטר. הרי אמרנו, כל הסוגיה הזה, האם אויסי אויס ניקנס במסירו, האם צריך בנוסף למסירו, האם צריך גם לכתוב שטר? כאן הוא קנה את השטר בלי שהוא יעני לכתוב עוד שטר על השטר. הוא קנה שטר. זה הראיה של הגמרא. שורים שלא צריך עוד שטר. זה נהיה שלא אוטומטי. אומר את הגמרא, כיוון שיר זה בקרקע נקנה שטר בכל מוגם שהוא, וזו איש ששונים לנחוסים שאין להם אחריוס, נקנים לנחוסים שיש להם אחריוס. רבו יסי, מה זה נחוסים שיש להם אחריוס? נדלן. יפה. שאחד נקנה, אגב השני, בכסף ושטר וחזוקה. מי יודע מה זה חזוקה, רבו יסי? מה זה חזוקה? לא לעלות כולם ביחד, מה זה חזוקה? נועל גודר פורץ, לא חזוקה של 3 שנים. אומרת הגמרא, אין ראיה מכאן. למה? אגב שאני. זה קניין אגב, נכון, זה עובד. דומת ביה דלא ניקנה בחליפה, אי אפשר לקנות כסף. כמה שווה דולר? רבו יצחק, כמה שווה דולר? הוא בעצמו. הוא שווה כמה פרוטות. הוא בעצמו לא שווה כלום. יש לו שוויוס כי ממשלת אמריקה אמרה שהוא שווה. אבל הדולר בעצמו זה סתם שטר. אז אי אפשר לקנות כסף בחליפין. מה זה חליפין? קניין סודור. אי אפשר, למה?
ואגב, ארי ניקני, אבל אם אגב זה כן נקנה, כי עוד רפופה אבו ב-13 אלפי זוזי, ביחזוי, רפופה, היה לו 12 אלף זוז ביחזוי, שמישהו היה חייב לו. הקנין נהלי לרב שמול ברחו, אגב, אסיף את הבייסי. בואו נראה איפה התמונה הזאת, אני אעשה ככה, שנייה שאני אמצא את זה. וואו, איפה זה? רק שנייה. הנה כאן. נעשה אסיף את הבייסי, אתה יכול להראות את זה? יופי. זה אסיף את הבייסי. הוא הקנה לשמול רב פופה, אבל הבית של הדירה הזאת הקנה. כן, היה לנו את זה, נכון. בדיוק את הסיפור הזה. הקנה את המקום האדום הזה לשמואל, ואגב זה, שמואל קנה את כל ה-12,000 כסף שהיו חייבים לו. למה הוא עשה את זה? כי הוא פיחד שהוא שחייב לו את הכסף ולא ייתן את זה לשמואל. שמואל נסע לחויזוי, והוא לא ייתן לו, הוא יגיד, תשמע, מה קורה אם יהיה איזה משהו בדרך ותאבד את הכסף? רב פופי יבוא אליי עוד פעם. אז הוא אמר, לא, זה הכסף שלי. שמואל אמר, זה הכסף שלי, תביא לי את זה. ואז לכן הוא, אז רואים שקניין אגב עובד גם הכסף, אז קניין אגב עובד גם להביא את השטר לבני. אבל לא, ודאי שתמיד אויס צריכים יותר ממסירו, זה לא עובד בסתם דיבור בעלמו. אז מספר את הגמורה, כי אוסו ששמול הגיע נופק לאפי עד טובח, הוא הגיע, הוא הלך עד מקום רחוק לפגוש אותו, אומר הרשב"ם, סומח שמחו גדולו, לא יודע אם זה ממש הלשון שלו, הוא אומר, שמח. אז שלמדנו את זה אז, מה, רב פופה, מי היה רב פופה? הוא היה מוכר בירה. הוא היה עשיר מופלג, הגמרא אומרת. עשיר מופלג. אז בגלל שהוא קיבל עוד 12,000, הוא היה כל כך שמח, רב פופה, גודל הדור, הוא צריך ללכת עד לשם, מה פשט? צריכים להבין את הפשט, אבל יכול להיות, סתם בפש, זה אפשר להגיד, הדבר הכי פשוט, בלבטיש, בוא נגיד בלבטיש. רב פופה לא שמח בגלל שעכשיו היה לו עוד כסף. רב פופה שמח שהיה לו עוד הזדמנות לתמוך בתוירו, לעשות משהו חשוב עם הכסף שלו. אומר את הגמור, אוקיי, סוגיה חדשה. לא ימוך, לא יישא עבודים, ולא יישא מרצופים, ולא יישא אנטיקי. אם אתם זוכרים, היה לנו, בואו נראה איפה היה לנו את זה. הנה, כאן. זה המרצופים, בואו נקפיץ את זה שנייה, הנה כאן. מרצופים זה הסקים האלה, זה בתוך האונייה. ומה זה אנטיקי? אז סתם, אם כבר הגענו כאן למרצופים, אז אגיד לכם כמה דברים. טוב, יש כמה סיפורים על ספינות שלא אמרתי אתמול, אז לכובד האוילם כאן אולי... קודם כל, אני קיבלתי כאן, אחד מהדברים שקיבלתי כאן, אחד מהקפיטלך, שמתי לב, יש כאן קפיטל של אישה שבקשת שהיא רוצה להתגרש. וממש מתחת יש קפיטל כאן שהבעל מבקש שולם בייס. אז היה לי שאלה אם אני יכול להתפלל על שניהם, גם על הגירושין וגם על השולם בייס, כי הרי זה סתירה מיני ובייס, מה אנחנו עושים כאן? אז... ולא שיתגרשו ושיהיה להם שולם בייס אחרי שיתחתנו אחר כך. אני שומע מה שאתה אומר. לא, זה מצווה, זה עכשיו, זה פרשת השבוע. כן? אז רוצים להביא ראיה שבעצם שיש שתי אוניות שהולכים בים, שניהם מתפללים שהקדוש ברוך הוא ייתן להם את הרוח לכיוון שלהם, אפילו שהם הולכים לכיוון אחר. נשאלה השאלה עם שתי אנשים, אחת ברוסיה ואחת באוקראינה, האם זה ברוסיה יכול להתפלל לשלום המלחמה שלו, וזה באוקראינה, יהודי באוקראינה יתפלל לו שננצח את הרוסים. האם מותר לעשות כזה דבר? והתירוץ כן, ישבורך הוא יודע לסדר את כל המצבים ואת כל הדברים שאנחנו חייבים להתפלל. והקדוש ברוך הוא יסדר את התפילות כמו שהם. אומרת הגמרא, מה זה אנטיקי? למדנו אנטיקי, אבל מה זה אנטיקי? אומרת הגמרא, אנטיקי זה מה שנמצא בתוך הסכין. מה אנטיקי? אומר הפופה, איסקי דגבבו. זה המרצ'נדייז, הסחורה שנמצאת בתוך הסק. עכשיו אנחנו מתחילים משנה חדשה. מוכר עשה קורוין, לא מוכר עשה פרודויס. יש לנו אפילו תמונה, רק שנייה. אם קנית למשל קרון, קנית את הקרון, לא קנית את הפרדות שמושכים את הקרון, הנה,
בוא נראה. יופי. הנה, זה קרון. אם יש לך כזה קרון, אם יש לך פרידות, אחד לא קשור לשני. קנית את המנוע, לא קנית את העגלה. קנית את העגלה, לא קנית את המנוע. מוכר זה הקורן, לא ימוכר זה הפרודויס, מוכר זה הפרודויס, לא ימוכר זה הקורן. אחד לא קשור לשני. עוד 10 דקות. 10 more minutes. בסדר? What are you looking for? Right, sit down. Let's learn some Torah. מוכר זה הצמד, לא ימוכר זה הבוקר. מי שמחר את הצמד, הצמד זה, לא יודע, יש לנו תמונה של זה? זה העול ש... תופס את שתי הבהמות ביחד, אז אם הוא מוכר רק את העול, הוא לא מכר את הבקר, מוכר עשה הבוקר למוכר עשה הצמד. אז מכיוון שאנחנו נמצאים כאן בבית כנסת של הרמו, בואו נראה אם אני יכול למצוא את זה, אני רוצה להקריא לכם הלוכה בשולחן ערוך. כתוב בשולחן ערוך ככה, אפשר, אתם יכולים לראות את זה? לא ממש. הנה אני אעשה ככה. ככה, הנה, אתם רואים? מוכר עשה הצמד, לא מוכר עשה הבוקר, מוכר עשה הבוקר, לא מוכר עשה הצמד, עכשיו קראנו, אפילו במוקם שקוירים מקצוסנו לצמד בוקר, אפילו במקום שאנשים מתבלבלים ואומרים, לא מתבלבלים, זה מנהג המקום לקרוא לצמד בוקר. אומר ההלג רמו, אתם רואים? הגו, זה הרמו. ודווקא שאינו קשורים ביחד, אני רק קורא את הרמו, בגלל שאנחנו נמצאים בבית כנסת של הרמו, לכבוי דוי ולזכרוי נוי. ודווקא שאין הם קשורים ביחד, אבל הם קשורים ביחד, מחורים. אומר רמו, מה שהגמורה בעצם אומרת, שאם הכל קשור ביחד, הבהמות ביחד עם ה, כמו שראינו, המכונית ביחד עם השברים, השברים ביחד עם, עם העול, אז זה כן נמכר ביחד. זוק די לגמי שנר, ביהודו אומר, הדומים מועדים. אדום מועדים, שמה? שאפשר לראות לפי הכסף, כמה שהוא שילם, מה הוא קנה. כיצד אדום עלי מכויר לעצים תחוב במסע עם זוז. הוא הגזים, זה רק מחיר מטורף. אם הוא זרק כזה מחיר, אדום ידוע שאין הצבן במסע עם. כולם יודעים שלא מוכרים את זה בכזה מחיר. אם מכרו את זה בכזה מחיר, חייב להיות שזה כולל גם את ה... את העול וגם את הבהמות, וחכמים אומרים אין הדומים ראיו. אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם ככה, יש דבר מוסרי מאוד יפה. היה בן אדם, זה מבלבל, אמרתי את האנגלית ואת העברית, היה עשיר גדול, שלח עם הסוסים שלו, הוא הלך והוא נתקע בבוץ. והוא ניסה וניסה לסחוב אותה, וניסה שהוא אמר להם, לא עזר. עד שהגיע איזה אני, עם שתי סוסים מסכנים, עלובים, תנומים. והוא ביקש עזרה מעני, ואני שם אותה, והוא אמר לסוסים, דיו, הוציאו את הסוסים. איך? אויסה, איך אומרים? לא דיו. שאלו אותו מה הפשט. הוא אמר להם מאוד יפה, כי אני חושב שזה נוגע לנו ב-MDY. הוא אמר להם, תשמעו, השיר הזה, נכון, הם מפותמים, הם סוסים ענקיים, הכי יקרים שיש. אבל אחד הגיע משם, אחד הגיע משם, כל אחד הגיע ממדינה אחרת. שמת ארבע שלא קשורים אחד לשני. כשאתה שם צוות, אתה שם, איך אומרים טים בעברית? צוות. שיש לך צוות שעובד טוב ביחד, חבר'ה, כמו שאנחנו, משפחה, משפחה SMDY. כשיש לך חבר'ה שעובדים טוב ביחד, כמו שיש לנו כאן, את רב דייב, את גארי, את בני, את כל החבר'ה, החבר'ה שאין מחלויקס, אין כלום, אבל עובדים ביחד, כמה שאנחנו מסוגלים לעשות, כמה אנחנו הספקנו בחודשים מועטים, בשבע חודשים למעלה מ8,000 שהצטרפו לשיעור, זה לא יאומן, זה מספרים, אנחנו זורקים מספרים, ש-150 אנשים הצטרפו לפרק המויכס הספינו, זה 150, מה זה לעומת 8,000? 150 אנשים, אתם יודעים מה זה? זה יותר אנשים מבכנסת רגיל, 150. זה מה שעושים כשיש את הצוות אחד או את האחדוס. אומרת הגמורה,
גם אספר לכם סיפור על אדום ממוידים. בייסה שכמעטויו, היה איזה אחד שקנה מכונית יוקרה. לא סיפרתי את זה לישראלים עדיין. נתן, עכשיו זה נשמע כמו איזה... מה? זה מייסה שהיה בעברית, זה קרה בארץ. אחד קנה מכונית מאוד מאוד מפוארת ב-$250,000. לא אמרתי עם 350 בדווקא, כי אין כזה... טוב, כל מכונית שם עולה 350,000. קנה מכונית ב-$1,200,000. אחרי חצי שעה, זה רק בחוץ לארץ קורה כזה סיפור. אני אספר לכם למה, בארץ זה לא יכול לקרות. אחרי חצי שעה הוא הולך ישר לאיזה מקום שמוכרים מכוניות שם, והוא אומר לה, תשמע, קניתי את המכונית הזאת ב-$1,200,000, אני רוצה למכור לך את זה ב-$100,000, אתה רוצה לקנות? אז הוא אומר, כן, רוצה לקנות, זה נשמע ממש מעניין. הוא הולך, והוא אומר, טוב, אני אתן לי ללך למשרד, אני רוצה לעשות, לברר ולהביא את הכסף. בינתיים, הוא מתקשר למשטרה, מגיע המשטרה, עוצרים אותו. אומרים, מה זה? איך קנית עכשיו מכונית ב-$1,200,000 ואתה מוכר את זה ב-$100,000? לא יכול להיות כזה דבר? בוא איתן, מה הסיפור? הוא אומר, ככה. למה אתה רוצה? ככה. אז אנחנו עוצרים אותך, תעצרו אותי. ועצרו אותו. עכשיו זה היה סוף שבוע, ולא היה שופט, לא זה. אז השאירו אותו שם ביום ראשון. עכשיו, יום שני היה חג באמריקה, אז השאירו אותו שם עוד יום. קיצור, אחרי 3 ימים אמרו לו, טוב, ביררנו, אנחנו לא יכולים למצוא זה, משחררים אותך. הוא שמח שמחה גדולה, למה? כי באמריקה, אם אתה מסתכל על מישהו בכיוון לא נכון, אתה יכול לתבוע אותו ולעשות $1,000,000. כאן המשטרה שמה אותו בכלא 3 ימים, בלי שום סיבה. וזה כל, זה היה כל החוכמה שלו. הוא ידע שיעשו לו את זה, והוא רצה לשבת בכלא. תחשבו, הוא ישב שם בכלא, בשמחה גדולה. יש אנשים שיושבים בכלא ממש, הוא חשב כל יום, כל שעה שנמצא כאן, זה עוד $200,000. למה זה לא יכול לקרות בארץ? כי אם אתה תעשה את זה בארץ, יכניסו אותך לכלא לעוד 3 שנים. זה מה שקורה בארץ. כן. והייתה גרד, זוגתי גמורה, אנחנו כמעט תכף גמורים כאן. תונן רב תחליפו בר מערו וקמי דרב עבור. מורס הקורא, מורס הפרודס. מי שמחר קרון, מחר פרדות. במשנה מה אמרנו? שמי שמחר קרון, לא מחר פרדות. וענד נעלו עם אורך הארתנן, וענד נעלו עם אורך הארתנן, כתוב אצלנו במשנה בדיוק הפוך. או מעלי איסמיו, הוא באמת, זה בעיה רצינית, שהברייסה ממש הפוך מהגמורה, אז מה נעשה, מהמישנה? איך אנחנו, מישנה הולך, מישנה זה יותר מהברייסה, אז מה אתה רוצה שאני יחתוך את זה? אז הוא אומר, לא, או מעלי, לא, התתרגי מסניסוך באדוקים בוי, וזה מה שה, בוא, תראה את הזה שנייה. זה מה שהרמו הקודוי, שהנה הרמו. הגוב, דווקא שהם קשורים ביחד, הם קשורים ביחד, מחורין. הרמו לקח את זה מהגמרא שלנו. וכמה היה הרמו שהוא נפטר, רבו איסאי? 33, נוי רבועים. מה שבן אדם יכול להספיק, אז או, תקשיבו, אם אתם אומרים לעצמכם, אני בן 50 כבר, מה אני אעשה? אני כבר הלך לי החיים. לא, לא, לא. יש לך עוד 33 שנה בחיים. אז תהיה רמו. היום אפשר להתחיל. ותחשבו. בשש, שבע, שמונים הראשונים שלו, הוא לא, מה, הוא למד א' בייז. אז הוא בקושי חי 20 ומשהו שנה, והוא לא כתב את הרמו בשנה האחרונה שלו. הוא כתב את הרמו שנים לפני שהוא נפטר. הוא כנראה היה בגיל 20 ומשהו שהוא כתב את הרמו. אומרת הגמורה, תתאג בסניסים והדוקים בוי, שהכל קשור, אז הוא, אם אתה מוכר אחד, אתה מוכר את הכל. מוכר זה הצמדו, מוכר זה אין בוקו, ריחי דומי, הנה הם דקורו לי צימדו צימדו לבוקו בוקו, מה קרו כאן? אם, אתה שומע אותי טוב? לא שומעים אותם צועקים? גשמק. הם עושים את זה דווקא, לא? הנה הם דקורו לי צימדו צימדו לבוקו בוקו, מה המציאות כאן? אם זה עיר שכולם קוראים לה צמד, צמד ולבקר בוקו, פשיטו, צימדו זאבלני, בוקו לא זאבלני, איך אתה יכול למכור משהו שאתה קורא לזה משהו אחר? ודאי ש... לא, דקורו לי נעמי לבוקר צימדו, אז יש בלבול כזה, אנשים קוראים לזה וזה וזה וזה, כולי זה אבני. אז למה הוא לא מכר את הכל? הוא אומר, אגב, לא יצריך באסר, דקורו לי לצימדו צימדו לבוקר בוקר. נכון, יש כאלה, קוראים רק לצמד, לעול, קוראים עול, לבקר קוראים בקר. אבל ואיגי נעמי דקורו לבוקר צימדו, יש קצת שכן קוראים לזה ככה. רבי יהודה סובר דומי מוידים, הולכים לפי הקונה, עוד 2 דקות. תתיישב ללמוד ואני אגמור. תשב. ברגע שתשב, אתה לא יודע את הפטנט. אתה רוצה שמישהו יגמור 18, אתה רוצה שהחזן יתחיל, אתה מתחיל ללמוד.
אם תלמד זה ייגמר. ריבידו סובר אדומים מועדים, ורבונן סברי אין אדומים ראיה. הולכים לפי המוכר. טוב, אז מה? אז מה עושים באמת? אם האדומים לא יודעים, אם הכסף לא ראיה, והיא, אין אדום ראיה, לוי ביטו מקח, שואלת הגמורה, אז בוא נבטל את המקח, הוא שילם במקום $10, שילם $1,000. וחיתי מביטו מקח לרבונון, אם תגיד שלפי רבונון, לסלו, חכון בכלל, לא סוברים מכל הדבר הזה, זאת אומרת, אתה לא יכול לתבוע אותו על זה, ולא, ואוסנן, רבי יהודה, אימא, מוי חסי ותוירה, בהימו מרגוליוס, אין להם אינו. יש שלוש דברים שאין אינו. ספר תוירה שאין לזה, יש לזה את כל השוויס בעולם, בהימה ומרגוליס, אם אחד יש לו מרגלית אחד, והוא מצא את השני, אז הוא ישלם כל מחיר. אותו דבר בבהימה, הוא מצא בן זוג. או, אמרו לו, או לא יאמרו, אלו, אסאילו. אז שואל את הגמורה, כתוב כאן שדווקא בספר תויר בהם הוא מרגולס אינו אינו, אבל שאר דברים יש אינו, אז איך אפשר להגיד שלרבונן אינו אינו? אומרת הגמורה, מה אין דום ראיה? נאמה דיקטוני, מה הכוונה? דה וביטו מקח. לא, מה שאמרתי שזה לא ראיה, התכוונתי, מתבטל המקח. אז יש ביטו מקח רבו איסאי, ויש שהמקח נשאר, הוא צריך להחזיר את הכסף. אנחנו תכף גורים עוד שלוש שורות, ויבו איסאי מקי, אומר רבונן אינו וביטו מקח ברדי שהדס תויר. אז בואו אני רוצה לספר לכם סיפור. מה יש שויו? ובזה נסיים. אתם שומעים סיפור? מאוד יפה. אחד חיפש ג'ודאיקה, אנטיקות. הוא חיפש, והוא לא מצא כלום. הוא נכנס לאיזה חנות, והוא רואה, הוא רואה במדף, הוא רואה איזה משהו שנראה לו מאוד מוכר, וזה נראה מאוד מאוד יקר. כזה, קערה כזאת. הוא הולך החוצה, הוא בודק בגוגל, הוא רואה שהקערה הזאת שווה $150,000. אז הוא נכנס בפנים, והוא רואה שהבעל הבית משקה את החתולה שלו חלב בתוך הקערה. אז הוא בא עם רעיון עצום, הוא חשב, הוא אומר, וואי, יש לי רעיון. הוא הולך לבעל הבית, אומר לבעל הבית, תשמע, בכמה אתה מוכר לי את החתולה? אז הבעל הבית חושב, הוא אומר, $1,000. בוא תגידי, השתגעת, $1,000, יש לי בירושלים, יש לי 50 חתולות, בדיוק ככה, יותר יפים מזה. מה? הוא אומר, אתה רוצה את החתולה שלי, זה $1,000. לא רוצה לשאול, החתולה שלי זה $1,000. טוב, אבל זה חלק מהפטנט שלו. אז הוא נתן לו $1,000 לחתולה, הוא עושה קניין על חתולה, ואז הוא אומר לבעל הבית, תשמע, אני רוצה את הקערה, אני צריך להשקות את החתולה שלי, איך אני אשקיע חלב? אז הוא אומר, לא, זה הרבה כסף. הוא אומר, כמה? אני אתן לך $1,000 על זה. לא, לא, לא. $10,000. לא, לא, לא. אז הוא אומר, אני לא מבין, אבל אתה... הוא אומר, תשמע, אני לא בעסקים למכור כלי כסף. אני מוכר חתולות. זה מה שאני מוכר. אז הוא אומר, מה אתה? הוא אומר, אני מכיר חבר כמוך. אתה רצית לעבוד עליי, נכון? אתה חשבת שאני לא יודע שזה שווה $150,000. אז אני מוכר לך חתולה. כך אני עושה. כל אחד שנכנס לכאן, כל המבינים שיודעים שזה שווה $150,000, אני מוכר להם חתולה $1,000. זה הפרנסה שלי. האם הוא צריך להחזיר את הכסף או לא? התירוץ שהוא לא צריך להחזיר את הכסף. זה לא אינו. למה? כי אתה ידעת כמה חתולה שווה. ואתה רצית לקנות את זה במחיר הזה. למה? כי היה לך חשבון. עכשיו, החשבון שלך לא עבד. זה דבורם שבלב. זה הבעיה שלך. אבל אתה רצית לעשות את זה. ומילא, בכזה דבר, אין אינו. אז זה מה שהגמור אומרת כאן. ברדי שעדה סטויו, אם כל אחד יודע שזה לא עולה $1,000, ואתה שילמת על זה $1,000, זה לא אינו. כי אתה ידעת. ולמה קנית את זה? זה הבעיה שלך למה. אני לא צריך לדעת למה. אם אני שואל אותך, אתה לא יודע אם זה שווה 800 או 1,000, וקנית את זה ב-1,000, זה אינו. כי אתה לא ידעת. זה מה שהגמור אומרת כאן. בכדי, הוא ביטול מקר בכדי שעדה סטויה, ובכדי שאין עדה סטויה, לא, יהיה אם הוא מתון יהיה אוהב לי. יכול להיות שהוא רוצה לתת לה הוא מתון, הרבויסאי, שלמחרב טוב ונעים.